שלום לכולם וברוכים הבאים. ישנה אווירה כזו שרווחת בקהלים רבים, שעל פי היהדות הגבר הוא החשוב והנכבד והמוביל והמיוחד והנפלא, והאישה היא זו המושפלת, ויש לזה הוכחות. למשל, כראיה לדבריהם הם מביאים את העובדה שאישה לא קבילה לעדות בבית דין. בבתי משפט כלליים, שלא הולכים על פי דין תורה, אישה יכולה לבוא ולהעיד, שומעים את דבריה. בהלכה היהודית, אישה אינה יכולה להעיד בבית הדין. היו כאלה שיצאו כנגד ההלכה הזו. למה אתה לא מאמין לאישה? מה לא בסדר אצלה? וכי האישה משקרת? או משפט שמופיע בדברי חז"ל, נשים דעתן קלה. בהרצאה שהתקיימה בחיפה לציבור אקדמי, הייתה גברת אחת ששאלה, למה העמדה היהודית היא שהאישה חסרת שכל? שאלתי אותה איפה כתוב בתורה שהאישה חסרת שכל, היא ניסתה להיזכר במשפט, אמרתי לה, את מתכוונת לנשים דעתן קלה? היא אומרת, כן, כן, זה המשפט. אמרתי לה, אם חז"ל רצו לומר שאישה חסרת שכל, יכלו להשתמש בניסוח אחר. צריך להבין מה זה דעת, מה פירוש המילה קל או כבד, וכשנבין את העברית הנכונה, נגלה שיש כאן אפילו מחמאה לאישה. ואני לא בא כעת לעוות דברים רק כדי לייפות וכדומה, אלא באמת כשבודקים בעברית המקורית, מה חז"ל התכוונו כשאמרו את הדברים. נפתח ראשית בהסתכלות היהודית על ההבדלים שיש בין גברים לנשים, והיהדות בהחלט טוענת שיש הבדל בין גברים לנשים, לא כפי הדעה שרווחה בשנות ה-60 בפסיכולוגיה ובעולם בכלל, חדר גם כאן לארץ ולקיבוצים, שאישה היא בעצם גבר מבחינה נפשית, רק יש לה גוף אחר. אבל מבחינה נפשית, אישה היא גבר לכל דבר. עד כדי כך שבקיבוצים ניסו לשלוח נשים לעבודות של גברים, הבינו שגברים יעבדו באותה מידה בעבודות של נשים. בזמן האחרון התחברו כבר כמה ספרים בעולם שמפריכים את התיאוריה הזו מכל וכל, כמו ספרו של הפסיכולוג האמריקני דוקטור ג'ון גריי, גברים ממאדים ונשים מנוגה. הוא בכוונה נתן שם לספר בניסוח כזה כדי לומר, אתה ואשתך לא באתם מאותו כוכב. אתם לא הגעתם מאותו כוכב. אתה באת ממאדים, יש לך ראש אחר, היא שייכת לכוכב נוגה, אתם לא מדברים אפילו באותה שפה. כל הספר בנוי על ההבדלים שבין גברים לנשים. גם פרופסור ברון כהן מבריטניה, שחיבר כמה וכמה מאמרים וספרים, מציין ומרחיב בדבריו על פי מחקרים, שמה שמעסיק אישה לא מעסיק את הגבר, מה שמעסיק גבר לא מעסיק אישה. כמובן יש דברים משותפים, כי כולנו בני אדם, אבל בסך הכל יש הבדל בסיסי בין נשים לגברים. היהדות טענה שיש הבדלים מאז ומעולם, אבל להיות שונה אין פירושו להיות נחות. וזו הטעות הגדולה שהקפיצה את כל אותם גורמים שטענו כנגד מעמד האישה ביהדות. הם מבינים שלהיות שונה פירושו להיות נחות. וזה לא נכון. כשם שגבר שונה מאישה, אבל זה לא אומר שהוא נחות ממנה. כך אישה שונה מגבר, אבל זה לא אומר שהיא נחותה ממנו. לפני מספר שבועות התפרסם מחקר. בדקו מה הם הצלילים שמאירים בקלות בני אדם. אנשים ישנים, יש צלילים שמקפיצים אותם מהשינה. מה הם הצלילים שמאירים יותר מכל דבר אחר? התברר שיש הבדל משמעותי בין גברים לנשים. ערכו רשימה של 10 הצלילים שמאירים נשים, ו10 הצלילים שמאירים את הגברים. התברר דבר מעניין. מהו הצליל במקום הראשון שמאיר אישה יותר מכל צליל אחר? אתם בלי המחקר כבר יודעות. הבכי של התינוק. תינוק בוכה, זהו הצליל שמאיר אישה יותר מכל רעש אחר. לעומת זאת, בכי של תינוק לא נמצא בכלל ברשימת 10 הצלילים שמאירים גברים. אתה קראת את המחקר? בלי לקרוא. הוא אומר, אתה צודק. אצל הגברים במקום הראשון נמצא הזעקה של רכב. זה מאיר גבר אותו, אם הגעת לזה מהיגיון, זה יפה. גבר קם בבוקר, האישה אומרת, אתה יודע, לא ישנתי כל הלילה, התינוק בכה והפריע, אני יודעת, כואב לו הבטן.
אומר לה, מה פתאום? היה תינוק ישן, שקט לחלוטין. הוא לא שמע, הוא באמת לא שמע. והיא מתעוררת כל 10 דקות מהבכיות. יש הבדל בסיסי בין גברים לבין נשים. בדרך כלל כשגבר עובד ואישה עובדת. נניח שהם עובדים באותה עבודה, משתכרים את אותה משכורת, הכל זהה לחלוטין, מתעייפים באותה מידה. כאשר הם חוזרים לביתם לאחר העבודה, נניח בשעה 3, אם נעצור את האישה ונשאל אותה, כשאת נכנסת לבית, מה בתעתך לעשות? מה תכנן? תגידי את האמת. מה היא עונה? היא לא מבינה את השאלה, חסר מה לעשות? כל מה שנשאר לי מהבוקר, לנקות, לחבס, לבשל, המון. נפנה לגבר, אתה נכנס לבית, מה בדעתך לעשות? מה הוא עונה? לא נעים לומר. הוא רוצה לישון, רוצה לאכול, רוצה לנוח, לקרוא עיתון. אז יהיו כאלה שיאמרו, תשמע, ככה ירגילו אותם. אבל זה לא נכון. מדובר בתכונה מוטבעת באישה, שגם אם היא עובדת בחוץ, היא מרגישה ביתי, הוא עיקר ממלכתי. הגבר מוטרד יותר ממה שקורה במקום העבודה. חשוב לו שהבית יתפקד והכל יהיה 100%. אבל אם ישאלו גבר מה יש בכל מגירה בבית, הוא יודע? זה מעניין אותו בכלל. שואלים גבר, מה הם תאריכי ימי ההולדת של 4 ילדיך? מה הוא עונה? תשאלו את אשתי. באיזו כיתה הבן שלך יוסי? או ג' או ד'. הוא לא יודע בדיוק. ברוב המקרים זה כך, יש גברים בודדים שממש יודעים לפרטי פרטים מה שקורה. אבל בדרך כלל, גברים לא מרגישים צורך להיות מעורים. גם אם אשתו תשנן לו 20 פעם את תאריכי ימי ההולדת של הילדים, הוא לא יזכור. כי זה עובר לידו, לא כל כך, הוא לא מרגיש את הדברים. לעומת זאת, את העבודה הוא חי ונושם בכל מקום. מדוע כשגבר מנסה לעזור לאשתו בניקיון הבית, והוא רואה שאשתו עומדת ומסתכלת עליו, הוא מרגיש שלא בנוח. לאישה לא מפריע שבעלה יעמוד ויסתכל עליה כשהיא עובדת. וגבר לא אוהב את זה. הוא אומר לה, תיכנסי לנוח. למה את עומדת כאן? מה מפריע לו? הוא לא רוצה שהיא תראה איך הוא מנקה. כי כשאישה מנקה, היא מנקה בצורה שהבית יהיה נקי. כשגבר מנקה, הוא מנקה בצורה שהבית ייראה נקי. מספיק לו, לא צריך יותר מזה. פעם מישהו ראה גבר שמזיז ספה כדי לנקות את האבק שהצטבר מאחורי. נדיר מאוד. כשאשתו מזיזה, הוא אומר, למה את עושה את זה? אף אחד לא רואה מה יש שם. הוא לא מבין. הגבר לא כל כך מרגיש את מה שקורה בענייני הבית. אני מציין את הנקודות האלה שנחקרו, יש מחקרים מדעיים, תחומי ההתעניינות של גברים ונשים שונים לחלוטין. גבר ואישה יטיילו במרכז חנויות הומה, הגבר יתעכב ליד חנויות מסוימות, האישה ליד חנויות אחרות. הוא יצטרך למשוך אותה משם, והיא תצטרך למשוך אותו מכאן, כי כל אחד מתעניין בתחומים שונים לחלוטין. גם אם בחוץ שוב הם עובדים באותה עבודה ומשתכרים באותה משכורת. כלומר, יש הבדלים בסיסיים בין גברים לנשים, אבל אין זה אומר שהאחד מהם נחות מחברו. הרמב"ם כותב שהבנת ההבדלים שבין גבר לאישה הוא המפתח לשלום הבית. מכיוון שהצרכים הנפשיים של גבר שונים, האלוקים יצר אותו עם גוף חסון, דיבור סמכותי, טון דיבור עבה יותר, הוא בדרך כלל מקצר במילים, כי הוא מומחה יותר לעבודה, לחוץ, נקרא לזה יותר שר החוץ. הוא יכול להיות גם שר הפנים, אבל הוא יותר מומחה בתפקידו כשר החוץ. והאישה קיבלה גוף יותר עדין, עם חוש ליופי, בדרך כלל מדברת יותר, כי בחינוך ילדים צריך הרבה דיבור, והיא נמצאת יותר עם הילדים, אז היא קיבלה את כישרון הדיבור. ומתוך כך גם נבין שכשאמרו חז"ל ש10 קבין של דיבור ירדו לעולם, ומתוכם 9 נטלו נשים. אז יש שמצטטים את המשפט הזה כלעג לאישה. חז"ל לועגים לאישה שהיא מדברת הרבה. ולאמיתו של דבר, זוהי תכונה חיובית שהיא קיבלה לטובת הילדים. היא אמורה להשקיע בהם, לטפח אותם, היא צריכה לדבר איתם הרבה. אין כאן זלזול באישה. מלבד העובדה שיש היום מחקרים שבאמת האונה השמאלית של המוח היא אחראית על הדיבור, ואצל האישה כל מה שנמצא בצד השמאלי דומיננטי ופעיל יותר. ואילו אצל הגבר כל מה שנמצא בצד ימין, דבר שהוא מאוד מקביל לדברי המקובלים, ששורש נשמת הזכר מספירת חסד שהיא צד ימין, ונשמת הנקבה מספירת גבורה שהיא צד שמאל. ממש רואים שזה בא לידי ביטוי במערכות התפקודיות שיש לאדם בגוף. האישה, צד שמאל, הוא הצד החזק יותר במוח, ואצל הגבר צד ימין. לכן כל מה שנמצא בשמאל, אישה מומחית יותר,
בנות מדברות בגיל הרך לפני בנים, מקדימות את הבנים. בנים ובנות, ילדים קטנים מדברים הרבה, כשגדלים, הבנות ככל שגדלות יותר, בדרך כלל מדברות יותר, הבנים ככל שגדלים יותר, מדברים פחות. כך רואים, אין כמעט גברים שמתקשים, אין כמעט נשים שמתקשות בדיבור. כמעט כל המגמגמים גברים. מדוע זה כך? כי האישה צריכה יותר את כוח הדיבור. גבר מבחין בין 7 צבעים. אישה בין 10 צבעים. יש צבעים בדקויות שאישה מבחינה וגבר לא מבחין. כלומר, כאשר בוחנים את הצד המחקרי, היום המחקר תומך בעמדה היהודית שיש הבדל בין גברים לנשים, אבל זה לא אומר שהאחד נחות מחברו. אם כך, מדוע אמרו חז"ל, וכך נפסקה ההלכה, שעדות של אישה אינה קבילה בבית דין? הטעות הגדולה של אותם שהתקיפו את היהדות וששואלים וטוענים את הטענה הזו, נעוצה בעובדה שהם מבינים שאישה לא יכולה להעיד בבית דין, מכיוון שהתורה לא מאמינה לאישה, וזה לא נכון. התורה מאמינה לאישה בדברים הרבה יותר חשובים. למשל, נניח ששני בני אדם מתווכחים, האם הלווית לי 15 שקלים או לא. אני אומר שלא הלווית, הוא אומר שכן הלווה, ומגיעים לבית משפט, לבית דין. אישה לא יכולה לבוא ולהעיד בבית הדין שבאמת הוא חייב לו כסף. לא מקבלים את העדות שלה. היא אומרת, אבל אני ראיתי. לא, את לא יכולה להגיע. לעומת זאת, מה קורה כאשר אני מסופק, האם הבשר שלפניי הוא בשר חזיר, או שהוא בשר כשר, אני לא יודע. באה אישה ואומרת לי, זה כשר. היא נאמנת או לא? היא נאמנת. בדיני איסורים, האישה נאמנת. אישה שאומרת לבעלה, טבלתי במקווה, הוא לא צריך לומר לה, תביא עדים שטבלת. כל מה שנוגע לאיסורים, אישה נאמנת. בדברים שהם יותר חשובים מ10 שקלים. ואילו בדיני ממונות, כל מה שנוגע לבית משפט, לבית דין, אישה לא נאמנת. לא מכיוון שהתורה לא מאמינה לה, אלא מכיוון שהאלוקים יצר את האישה עם יותר אצילות, יותר עדינות, יותר מלכות. היא זו שאמורה לבנות ולטפח את הילדים מתוך הבית, שוב, גם אם היא עובדת בחוץ, כפי שהזכרנו, יותר מרגישה את ענייני הבית. לפי דרגת עדינותה של האישה, לבוא לבית דין ולהעיד, זה דבר שיהפוך אותה לאישה מחוספסת. הגבר שהוא כבר מחוספס מטבעו, הוא יותר בנוי לחיצוניות של העולם, אין בזה שום חיסרון שהוא יבוא לבית משפט ויעיד עם כל האי נעימות ששם. מי שפעם ביקר בבית משפט יודע שלא נעים להיות שם. אפילו שאתה בא כעד. ביקשו ממני פעם להעיד עדות אופי על מישהו בבית משפט בירושלים. רק להיכנס לבית המשפט ולראות את האווירה, זה כבר מקווץ את הלב, לא נעים להיות שם. ונתאר לעצמנו אישה שעם כל עדינותה, שני בני אדם רבים ביניהם, לא על 15 שקלים, רבים על 1,000,000 שקל. והיא יכולה להעיד מי צודק ומי לא. כשהיא באה לבית המשפט להעיד, היא נכנסת כבר בתחושה לא נעימה. וכאשר היא רואה את הצד השני ואת כל משפחתו עומדים שם ורוצים לטרוף אותה, על כך שהיא מעידה נגדם, כשהיא תחזור הביתה, איך היא תתפקד עם הילדים? מה זה עושה לה? המעמד הזה פוגע בעדינות האישה. כלומר, כשלומדים את הסיבה ביהדות, מדוע האישה נפסלה להעיד בבית משפט, הרי זה דווקא משום מעלתה, התורה באה לשמור על כבודה של האישה, ולא להשפיל ולבזות אותה בבית משפט. כי אישה ביהדות זה ערך עליון. בדברים יותר חשובים מכסף היא כן נאמנת, כי ודאי שסומכים על דבריה, היא בן אדם ואפשר לסמוך עליה לכל דבר, אבל לא בבית משפט. מה יקרה אם תבוא אישה ותאמר, אבל אני כן רוצה להעיד, אני מוכנה, אני אישה גולדה מאיר, אני מספיק גברית ואני מסתדרת יפה מאוד. אני רוצה להעיד בבית משפט. התורה אומרת לה שאנחנו לא מוכנים שתבואי, אבל אני מוכנה. למה הדבר דומה? נתאר לעצמנו שראש הממשלה מבקש לערוך סיור בשוק של עזה. הוא רוצה לטייל שם, לדבר קצת עם הפלסטינאים ולקבל את התחושה שלהם. השב"כ אומר לו, אדוני ראש הממשלה, אתה לא הולך. זוהי סכנה עבורך. מה יקרה אם ראש הממשלה יענה להם? נכון שזו סכנה, אני מוכן לקחת את הסיכון, אני כן הולך. מה הם יענו לו? אדוני ראש הממשלה, אתה לא הולך, והוא לא ילך. הם מוסמכים לומר לו, אתה לא תלך נגד רצונו, גם אם הוא ראש הממשלה.
למה? כי אנחנו מופקדים על ביטחונך. אותו הדבר בדיוק. התורה אומרת לאישה, אני מופקדת על ביטחונך. וגם אם את אומרת, אני כן רוצה להעיד, את לא יכולה להעיד, אנחנו פוסלים אותך מעדות. זה לא בשבילך. וכן הלאה, כשבוחנים את שאר המשפטים שבדברי חז"ל, כמו נשים דעתן קלה, ידוע ביהדות, יש חוכמה, יש בינה ויש דעת. היום כבר אין כל כך הגדרות בעברית המודרנית, לא רואים את ההבדלים, אבל בעברית המקורית שחז"ל דיברו בה, יש הבדל בין חוכמה, בינה ודעת. אדם שהוא חכם, לא בהכרח שהוא נבון. חכם זה אדם שכשאתה מלמד אותו משהו, הוא קולט. והוא יעשה כפי שצריך. אדם חכם. אבל אם הוא לא נבון, אין לו מעוף. הוא לא יודע לבנות רעיון חדש. למשל, לתפקיד ניהולי, אי אפשר למנות אדם שהוא חכם בלבד. הוא חייב להיות נבון. נבון זה אדם שאתה נותן לו רעיון, הוא יודע לפתח אותו הלאה, לומד דבר מתוך דבר, מחבר בין פרטים, לבנה ללבנה. יש בנייה פיזית ויש בינה רוחנית. אדם שהוא נבון, כמו למשל, כשפרעה אומר יוסף אומר לפרעה אחרי שהוא שמע את החלומות, הוא אומר לו, ואתה ירא פרעה, איש נבון וחכם וישיתהו על ארץ מצרים. אתה צריך אדם שגם רואה את הנולד, לא מספיק חכם, צריך שיהיה נבון. הדעת היא המסקנה. כלומר, חוכמה עניינה קיבוץ אינפורמציה. הרבה מידע. בינה, לקחת את המידע ולבנות ממנו דבר חדש, לפתח רעיונות. דעת זוהי מסקנה. כשאדם אומר, אני יודע שזה כך, זה אומר, ברור לי שזו המסקנה. כי דעת בעברית היא מלשון חיבור, כמו שכתוב על אדם הראשון, והאדם ידע את חווה אשתו. זה מלשון חיבור. כשאדם אומר, אני מחובר לרעיון הזה, זו המסקנה שהגעתי אליה, החלטתי, זוהי דעת. כשחז"ל אמרו, נשים דעתן קלה, אותם שמצטטים את המשפט הזה, לא זוכרים לצטט משפט אחר, שכתוב בתלמוד, בינה יתרה ניתנה לאישה. כלומר, לאישה יש בינה יותר מהגבר. בינה יתרה. גם גבר הוא חכם ונבון, אבל יש לה בינה יתרה. האישה יודעת להבחין בפרטים, לחבר פרטים, לצרף נתונים שגבר לא כל כך שם לב עליהם. גבר יכול לחזור הביתה בהתלהבות, והוא מספר לאשתו, אני חוזר כעת מפגישה, אנחנו הולכים לעשות שותפות, אני עומד לחתום איתו על חוזה, אני משקיע כך, הוא עובד כך, ואנחנו עושים ונעשה ונתעשר. מתלהב. האישה מאזינה, הוא סיים את הנאום המתלהב שלו, והיא אומרת לו, תגיד לי, שמת לב לפרט פלוני? ומה יקרה אם יקרה כך וכך? דבר שהוא בהחלט מעשי. הוא אומר לה, צודקת, לא שמתי לב. ומה יהיה כך וכך? לא שמתי לב, כל הבניין קרס. יש לה הבחנה בפרטים שגבר לא יכול להבחין. ביהדות ידוע שהגישה היהודית המקורית, גבר שרוצה לבצע מהלך חשוב בחיים, תתייעץ עם אשתך לפני שאתה עושה. כמה שאתה חכם ונבון, תשאל אותה. אתה רוצה לעשות שותפות עם מישהו, תביא אותו לארוחת צהריים שאשתך תראה אותו. יש לה טביעות עין. היא תבחין במה שאתה לא מבחין. בתלמוד כתוב שכאשר הציעו לרבי אליעזר בן אורקנוס שיהיה נשיא ישראל, הדיחו את הנשיא שהיה, זה סיפור שהיה, וביקשו ממנו תהיה אתה הנשיא. אומרת הגמרא שמה הוא ענה להם? אלך ואמלך באשתי. אני רוצה להתייעץ עם אשתי, לפני שאני מקבל את התפקיד. התייעץ איתה, נתנה לו כיוונים, זה נראה לו, זה לא נראה לו, בסוף קיבל את התפקיד. אבל קודם כל אני הולך להתייעץ איתה. למה? כי אולי היא תבחין בפרטים שאני לא שמתי לב עליהם. איפה יש היום דבר כזה שמציעים לבן אדם, בוא תהיה ראש ממשלה, אומר חכו, אני אתייעץ עם אשתי. הוא ירוץ לקבל את התפקיד. אבל אז זו הייתה הגישה היהודית, כי יש לה בינה יתרה. אז מה פירוש נשים דעתן קלה? אמרנו שדעת זוהי מסקנה. מה ההבדל בין קל לכבד? דבר שהוא כבד, קשה להזיז אותו. דבר שהוא קל, אפשר להניע אותו בקלות. נניח כוס חד פעמית, מכה אחת, הכל אף. כשכתוב נשים דעתן קלה, במילים אחרות, נשים מסקנתן גמישה. כלומר, גם כשהגיעה להחלטה, היא יותר גמישה מגבר, גבר יותר עקשן. זה הפירוש של נשים דעתן קלה בעברית המקורית. היא יותר גמישה, היא פחות עקשנית. וזה מסר לבעל, שאם רצונך בדבר מסוים ואשתך רוצה אחרת, אם תדע איך לדבר איתה בצורה יפה, בצורה נעימה, תסביר לה, אל תתנגח איתה, אז היא יותר גמישה ממך. יהיה לה יותר קל ללכת לקראתך. אבל תדע איך לפנות, איך לדבר.
ואלה דוגמאות מתוך רבות אחרות, שככל שלומדים ומלבנים אותם, כך מגלים שאדרבה, לא רק שאין השפלה לאישה, אלא היהדות מאוד מייקרת ומעריכה את האישה. שאלה שנייה שנוגעת לאישה ביהדות ולזוגיות בכלל, זהו הקשר שבינו לבינה. מה פשר העניין הזה של המקווה? יש שרואים בזה אפילו השפלה לאישה. מה זה טומאה? מה פירוש העניין של נידה? איך אתה בכלל דורש מהם להתרחק? מה המשמעות של הדברים? ואם כן, למה צריך דווקא את המקווה? יש אמבטיה בבית. מה ההבדל? את השאלה הזו שאלה אותי פעם מישהי דוקטור לבוטניקה, היא הייתה באחד הסמינרים, והיא אמרה שהיא מאוד מתפעלת מהתנ"ך, לאחרונה היא לומדת תנ"ך, והיא מאוד מתפעלת מהחוכמה ומהיופי שיש בתורה, היא כבר אישה מבוגרת, ושנים היא לא למדה, והיא רואה... אבל היא אמרה, יש דבר אחד שמפריע לי. לא מתאים לתורה הנפלאה שלנו להיות פרימיטיבית, כלשונה, במה שנוגע לדיני טומאה וטהרה. היא ראתה שכתוב בתורה, בזמן שבית המקדש היה קיים, מי שהיה נוגע באמת, היה אסור לו להיכנס לבית המקדש, עד שיזו עליו אפר פרה אדומה. פרה שהיא דווקא אדומה, והיו לוקחים את האפר. היא אומרת, תגיד לי, זה לא טקס פרימיטיבי? לא מתאים לתורה שלנו, שהיא כל כך העניקה את כל הערכים לכל האנושות, שהיא תדבר בצורה כזו, זה לא מתאים, מה הטקסים האלה? דבר נוסף שהפריע לה, טומאת נידה. מה זה הטומאה הזו? הרי מדובר בעניין טבעי לחלוטין. שאומנם הוא לא אסתטי, הוא לא נעים, אבל הוא טבעי. ולאחר שהדבר קורה, מה יש להרחיק בינו לבינה? מה קרה? ומה זה המקווה הזה בכלל? כל הטקסים האלה הפריעו לה. שאלתי אותה, כשישבנו שם, היה לידינו שולחן מעץ גולמי, בלי פורמייקה, יש כאלה בגנים, יש כאלה עצים גולמיים. בדרך כלל יש הצטברות של כמין נקודות שחורות כאלה. הצבעתי על אחת הנקודות האלה, כמין לכלוך שחור. ושאלתי אותה, את יודעת שלפני 300 שנה היו פרופסורים, היו דוקטורים בדיוק כמו היום. אבל עדיין לא ידעו שיש חיידקים. לא היה מיקרוסקופ. המיקרוסקופ הראשון הומצא לפני כ-170 שנה בערך. תתארי לך שהיית יושבת לפני 300 שנה עם פרופסור, מלומד וחכם, היית מצביעה על אחת הנקודות השחורות שיש כאן בשולחן, והיית אומרת לו, אתה יודע מה יש כאן, אדוני הפרופסור? בנקודה הזו יש כעת מיליוני יצורים קטנים, שהם הולכים, מטיילים, מתקוטטים, רבים, טורפים אחד את השני, מהומה שלמה. איך הוא היה מסתכל עלייך? הוא היה אומר שאת איבדת את השפיות, היה מזמין אשפוז דחוף. יושבת גברת, מסתכלת על לכלוך שחור ואומרת לו שיש פה יצורים הולכים, מיליונים, דברי הבל. היום את יודעת שעם כל הכבוד לתואר הפרופסורה שלו, הוא היה פרימיטיבי יחסית להיום, הוא לא ידע. הוא לא ידע את מה שיש באמת בבריאה. חז"ל בתלמוד כבר מציינים את עולם החיידקים, רואים בדברי חז"ל בכמה מקומות שהם הכירו את עולם החיידקים. אבל עד לפני 300 שנה לא ידעו שיש דבר כזה, הם מסתכלים על זה בצורה שונה לחלוטין. כאישה שמאמינה במי שברא את העולם. כך היא העידה על עצמה לפני, שהיא כבר מאמינה ולכן היא התחילה. כאישה שמאמינה במי שברא את העולם. כשבא הקדוש ברוך הוא ואומר לך שישנן מערכות נסתרות שהוא מגדיר אותן בשם טומאה. לא חיידקים. חיידקים אפשר לראות עם מיקרוסקופ. יש מערכת אחרת של חיידקים רוחניים, תקראי לזה, שיש לזה השלכה. והוא מודיע כיצד ניתן להתפטר מאותם חיידקים רוחניים. אדם שנגע באמת, אין שום בעיה איתו. פיזית הכל בסדר. אבל מבחינה רוחנית, מקום בית המקדש, שהוא מקום שנחשב רוחני יותר, לא מתאים ולא ראוי שאדם שנמצא עם המעטפת הזאת של טומאת מת ייכנס לשם. וכשם שאדם שמגיע לרופא ומספר לו יש לי דלקת בגרון, הרופא בודק, רואה שבאמת המצב חמור, הבן אדם עם 40 חום, רושם לו אנטיביוטיקה. תתארי לך שאותו פציינט אומר לרופא, אני טיפוס מאוד רציונל. מה שאני לא מבין אני לא עושה. אם לא תלמד אותי ממה בדיוק מורכב החיידק,
וממה מייצרים את האנטיביוטיקה, ואיך בדיוק האנטיביוטיקה מפרקת את החיידק, אני לא לוקח את התרופה הזו. מה יענה לו הרופא? אתה לא רוצה, אל תיקח. אני למדתי 7 שנים באוניברסיטה. אני אומר לך שזה מרפא את זה. הוא ישאל אותו, ממה מייצרים אנטיביוטיקה? לפחות תגלה לי, והוא יספר לו. שהפניצילין בתחילתו התגלה במקרה. כך טוענים המדענים שבמקרה, אנחנו יודעים שאין מקריות בעולם, אבל הם טוענים שבמקרה, מה היה המקרה? מדען שישב במעבדה, ובטעות, מבחנה שהכילה תמיסת חיידקים נפלה, בדיוק על לחם מעופש שהיה לו שם, ומתוך סקרנות הוא לקח את הלחם המעופש והכניס מתחת מיקרוסקופ לראות מה קורה. התברר שבכל מקום שיש עובש, החיידקים מתו. מזה הוא למד שבעובש יש חומר שהוא קוטל חיידקים. והוא אמר, אם אני אצליח לבודד את החומר הזה, אני אוכל להרוג חיידקים ולהציל הרבה אנשים. מזה פיתחו את האנטיביוטיקה. המקור בא מעובש. היום עושים את זה גם בדרכים אחרות. תתארי לך שההוא יאמר לו שאת האנטיביוטיקה מייצרים מעובש. ואותו חולה יאמר לו, אז אתה תיקח עובש, אני לא אוכל עובש. בשום אופן, לא מוכן. אדוני, זה מרפא את זה, אין מה לעשות. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא גילה לנו בתורה את סודות הבריאה. אז הוא גילה שיש מערכת רוחנית על ידי טומאת מת. הוא גילה כדי להתפטר ממנה, צריך דווקא פרה אדומה שלא עלה עליה עול. ודווקא לקחת מים חיים ממעיין, עם כל הפרטים שיש שם, להזות עליו ביום השלישי, ביום השביעי, ואז זה עובר. כלומר, כשמתייחסים למידע שבתורה במבט יותר, נקרא לזה עכשווי, מקלים גם על הזולת לקבל יותר את הדברים. כך גם בטומאת נידה. חכמי הקבלה מציינים, הרי כל עניין של נידה הוא בעצם עיבוד פוטנציאל של חיים. היה עובר שהיה צריך להתפתח, כשאין, הכל יוצא החוצה. יש כאן עיבוד פוטנציאל של חיים. באותה שעה מבחינה טבעית אין שום בעיה, אבל מבחינה רוחנית יש איזושהי השפעה מסוימת, שכל זמן שהאישה בינה לבין עצמה זה בסדר גמור. אבל כאשר נוצר קשר בינו לבינה, הרי יש כאן כמין קצר, במקום שיהיה קשר בריא עם השפעות הדדיות רוחניות, יש כאן מצב שהוא מזיק לשניהם, לא טוב לה ולא טוב לו. איך מתפטרים מזה? לימד אותנו הקדוש ברוך הוא בתורה שצריך מים חיים. לפעמים בהרצאות על תורה ומדע אנשים שואלים, אתם בהרצאות מביאים הרבה דוגמאות שנתונים שהמדע גילה היום והתורה ידעה לפני הרבה שנים. יש דוגמאות למידע מדעי שמופיע בתורה והמדע עדיין לא גילה? התשובה היא שכן, יש הרבה דוגמאות כאלה. אחת מהן זה העניין הזה, אם נשאל היום מדען, תגיד לי, יש מים חיים ויש מים מתים? אין דבר כזה. המים זהים לחלוטין. התורה אומרת שיש 2 סוגים של מים. מי גשמים שירדו מלמעלה, ועדיין לא נשאבו, לא נעקרו מהאדמה, יש להם דין של מים חיים. ברגע ששאבו אותם, כלומר עקרו אותם מהאדמה בכלי וכדומה, המים האלה אינם מים חיים. זה כמו שפרח, כל זמן שהוא מחובר לאדמה, הוא חי. קוטפים אותו, הוא נראה זהה לחלוטין, לא קרה לו שום דבר. אבל יודעים שכעת הוא מת. לא מדובר כאן בפרח חי. על אותו משקל, כששואבים את המים מהאדמה, אין כאן מים חיים. המשמעות של הדברים היא, כאשר האדם טובל במים חיים, הוא נטהר. אותה מעטפת של מה שנקרא טומאת נידה, או אצל גברים, גבר לא חייב, אבל זה טוב בשבילו. הוא נטהר, או היא נטהרת. אבל מים רגילים כמו מי אמבטיה, אינם יכולים לטהר. ואז כמובן השאלה שכל אחד שואל, כי אם אתה מספר את הנתון הזה למישהו, אומר לך, נו באמת, וכי במקוואות מדובר במים שלא נשאבו, אלה מים של מקורות. נכון? פותחים את הברז, ממלאים את בריכת הטבילה, מחליפים שם את המים כל יום, איפה שאנשים טובלות. אז על מה אתה מדבר? איפה מים חיים? וכאן המשיב עלול להיתקע, כי באמת היום לא טובלים כמו בימים ההם במעיינות. סיפרה לי אישה מבוגרת, למעלה מגיל 80, שמתגוררת בבאר שבע, נכדה התחתן, למד אצלנו בישיבה. היא סיפרה שהיא התחתנה בגיל 14, וכאשר היא הייתה יוצאת לטבילה, היא הייתה דורשת שחמותה תבוא איתה. הייתה מאוד קשורה ואוהבת את חמותה, נדיר היום, אבל היא הייתה, דווקא שהיא תבוא איתה. והיא אומרת, כשהיינו יוצאות, היינו לוקחות את כל הציוד הנדרש, מגבת וכו', וגרזן.
כשהיא אמרה גרזן, אני קצת נרתעתי, מה הכוונה? לאיים עליה? מה... והיא אומרת, הם גרו באזור במרוקו, שבחורף הנהר היה קופה. הן היו שוברות את הקרח מלמעלה, כדי לחשוף את המים שלמטה, ואז היא הייתה טובלת, וחמותה משגיחה עליה שהיא לא תברח לה שם מתחת הקרח. איזו מסירות. היא אמרה את זה בצורה כזו, שהיום נשים עוד מתפנקות, נתנו להם מקווה חימום, מכון קוסמטיקה יש להם שם, ומתפנקות שלא ללכת. אז היו טובלים במעיינות, בנהרות. היום יש את המקוואות. מה בעצם הרעיון שמסתתר מאחורי המקווה? זו גם ידיעה שטוב להשאיר את הידיעה בזה, כדי לדעת להשיב לשואלים. ישנה הלכה כזו. כשיש לנו 40 שאה של מים שאינם שאובים, מים חיים, גם אם נוסיף עליהם מכליות של מים, כל המים הנוספים שהם כן שאובים, מתבטלים למים האלה והופכים להיות מים חיים. מה זה 40 שאה? 40 שאה זה חצי מטר על חצי מטר, בגובה 1.5 מטר. זה הכמות של 40 שאה. אם יש לנו 40 שאה של מים שלא נשאבו, מים חיים, אבל יש כאן מעט מים, רוצים יותר, אפשר להוסיף כמויות של מים שאובים, והם מתבטלים למים האלה, הכל הופך להיות מים חיים. זו הלכה. על ההלכה הזו מבוססת, כל הנושא הזה של בניית המקווה, הכל מבוסס על ההלכה הזו. כי בעצם, איך בונים מקווה? כל מי שפעם טבל או טבלה במקווה יודעים שבקיר יש חור עם פקק גומי. מעבר לקיר יש מה שנקרא בלשון ההלכה אוצר של מי גשמים. כל אדם שאחראי על המקווה בחורף מנקה את הגג היטב, שלא יהיה לכלוך ואפר ואבנים וכדומה, לפני בוא הגשמים. כל הגשמים שיורדים, ישנה מערכת מיוחדת, צינור, שמעביר את כל המים הנקיים האלה, שהם מי גשמים טהורים, הישר לאוצר של המי גשמים. זוהי בריכה שהמי גשמים מגיעים לאותה בריכה, נאספים ונשמרים שם. במהלך החורף, לפני גשמים, אפשר שוב להחליף אותם שוב ושוב. אבל נזהרים שלא לטבול במים האלה. כי אם יטבלו בהם והם יתלכלכו, מה יהיה בקיץ? לכן במים האלה אף אחד לא טובל. אבל בבריכה הסמוכה שמעבר לקיר, במקום ששם טובלים, בכל יום במקוואות של נשים מרוקנים את הבריכה, מנקים היטב אף על פי שנשים טובלות בדרך כלל אחרי שעה של ניקיון, כדי שלא יהיה שום חציצה, מוריד מסירות את הלק, את כל ממש, שלא יהיה שום חציצה. אבל בכל זאת, מפנים את כל המים האלה, מנקים את המקום, ושוב ממלאים את הבריכה במים שהם מים שאובים, מים של מקורות, מים רגילים. לאחר שהבריכה התמלאה, כמובן שאי אפשר לטבול. אלה מים בדיוק כמו האמבטיה של הבית, אין להם כוח לטהר. אבל אז מה עושים? פותחים את הפקק שבין שתי הבריכות, יוצרים השקה בין המים האלה למים האלה, המים האלה נושקים למים האלה, הכל הופך להיות בריכה אחת. ושם יש 40 שאה. אז מה קורה באותה שעה? כל המים שבבריכה של המים השאובים, גם הם הופכים להיות מים בעלי כוח לטהר. מים חיים. פוקקים כדי שהמים ההם לא יתלכלכו, אבל כעת אפשר לטבול במים האלה, בדיוק כאילו שיצאנו לנהר שנמצא מחוץ לעיר. ואז חוסכים לאישה, יש לה את המים החמימים, בלי לטרוח, יש לה שם את כל המכון קוסמטיקה, כל מה שהיא רוצה, יש לה את כל הנתונים וכל הפרטים, טובלת, אני לא אכנס כעת בהרחבה, אבל הזוהר מציין שבזמן שהאדם הראשון חטא, וכל כדור הארץ התלכלך מבחינה רוחנית, הרי האדם הראשון כשחטא הוא פשוט זיהם את כל הבריאה מבחינה רוחנית. כי החטא של עץ הדעת היה, הרי נקנסה מיתה, כי האדם מתלכלך עד כדי כך שצריך להתיך אותו, ולבנות אותו שוב חזרה בתחיית המתים, בלי הלכלוך הזה של החטא של אדם הראשון. לכן נגזר עליו למות. לחזור לאדמה ולהיבנות שוב, כשהוא טהור מהחטא. אומר הזוהר, המקום היחיד שלא נטמע, זהו מקום בית המקדש, שלכן אסור למת להיכנס, ובכל מקום שיש 40 שאה של מים שלא נשאבו. כלומר, המים שיש להם את הכוח לנקות פיזית את הגוף, יש להם כוח לטהר את הנשמה, ובלבד שמדובר במים שלא נעקרו. במילים אחרות, כשאישה טובלת במקווה, המים האלה של המקווה נחשבים כמחוברים למי גן עדן, הזוהר מסביר מדוע זה כך.
הרי זה כאילו שהיא יצאה מחוץ לאטמוספירה, טבלה במי גן עדן וחזרה שוב לביתה. לכן כתוב שאפילו שערה לא תצא החוצה בשעת הטבילה. זה המשמעות של המקווה, משמעות שהיא מאוד גבוהה. יש ספר שחיבר אותו הרב קפלן על המשמעות של המקווה, הוא שם מרחיב את הדברים יותר. באתר הידברות יש גם הרצאה שלמה על הנושא הזה של המקווה, שם קצת הרחבתי יותר את הדברים, גם מההיבט הבריאותי, מההיבט של הקשר הבין זוגי, עד כמה בני זוג מרוויחים, עד כדי כך שאם ניקח זוג ששמר את מצוות טהרת המשפחה כהלכה, וזוג שלא שמר את מצוות טהרת המשפחה, הגיעו שניהם לסוף חייהם. ננסה לבדוק מי נהנה יותר בעולם הזה מחיי הזוגיות, מהקשר שביניהם. התברר למרבה הפלא שהזוג ששמר נהנה יותר מהזוג שלא שמר. כי הזוג שלא שמר חי, נקרא לזה, עם כמות, אבל הכמות הרסה את האיכות. אין להם את הריגושים ההדדיים, אין להם את השמחה של ההתחדשות. לעומת זאת, הזוג ששמר כהלכה, כהלכה זה אומר שבאותם הימים לא היה שום מגע פיזי ביניהם, אפילו לא לחיצת יד. כשהיא חוזרת מהמקווה, אומרת הגמרא, חביבה על בעלה כשעת כניסתה לחופה. יש להם את ההתחדשות כל חודש מחדש, דבר שכמובן מרענן את הקשר הבין זוגי עם הרבה השלכות, גם לשלום בית שלהם, גם שהגבר לא צריך לפזול החוצה. שם בגמרא כתוב, אדם רגיל באשתו וקץ בה. למה לא כתוב, אישה רגילה בבעלה וקצה בו? ולכן אמרה התורה שיהיה איסור כדי שעוד 7 ימים, שתהיה חביבה על בעלה כשעת כניסתה לחופה. מדוע הניסוח שם, אדם רגיל באשתו וקץ בה? התשובה היא כי זו בעיה גברית יותר משהיא בעיה נשית. האישה יותר נקשרת, יותר מרגישה בנוח עם בעלה לאורך ימים ושנים. הגבר יותר בעייתי בעניין הזה. הוא עלול להגיע למצב של דחייה, של פזילה החוצה, של שטויות, כמו שיש היום הרבה בתים שמתפרקים בגלל דברים כאלה. אבל כאשר יש להם את ההתחדשות הזו, אחת לחודש, יש לו את השמחה ואת הריגושים בתוך הבית, הוא לא צריך את זה בחוץ. יש גם מחקרים שמצאו שהרחם בונה את עצמו ב7 ימים, בדיוק כפי שהתורה אומרת. ובאמת כשנוקטים בקו הסברה, שנותן להבין שיש עומק בדברים. אף אחד לא יחלוק על הצד הבריאותי שיש, כי יש בזה מחקרים. יש המון מחלות שמצויות אצל אומות העולם, וכמעט לא מצויות אצל נשים יהודיות. ביניהן שכיחות המחלה של סרטן הרחם, מצויה מאוד דווקא אצל נשים שאינן שומרות טהרה, אצל גויות או יהודיות שאינן שומרות. ואותן ששומרות, הרחם בונה את עצמו ועוד מחלות אחרות. על זה אף אחד לא חולק. על כך שזה תורם לקשר הבין זוגי, אף אחד לא יחלוק. האם יש למקווה כוח לטהר או לא? יכול להיות שאנשים שהם עדיין רחוקים מאמונה, יגידו, שמה, זה צריך אמונה בשביל זה. נכון, צריך אמונה. אבל לפחות כשמסבירים, הצד השני מבין שיש היגיון בדברים. שיש הבנה, לא עושים את הדברים האלה ללא שום טעם, אלא יש בהם עומק, יש בהם תועלת. אז יש אנשים שדי להסביר להם את ההיבט של הבריאות והקשר הבין זוגי. יש אנשים ברמה יותר גבוהה שאפשר להיכנס איתם גם לעומק של מה שמסתתר מאחורי. אם כי בעניין הזה של המקווה, הרי חשוב מאוד להסביר את ההסבר העמוק של המקווה בדווקא, מכיוון שאם אישה לא טובלת במקווה, אלא רק מתרחצת באמבטיה של הבית, כותב הרמב"ם, אפילו יבואו עליה כל ממות שבעולם, היא עדיין אינה נטהרת, היא כאילו עדיין נמצאת באותם הימים הלא נקיים, עד שהיא תספור את אותם 7 הימים ותטבול. ואגב נציין, שלכן גם חשוב להסביר, כמובן אישה שיש לה פתיחות עם חברה, או עם קרובת משפחה שהיא מבוגרת, ועברה את הימים, הגיעה לגיל שכבר לא שייך אצלה העניין הזה של הנידה, אבל אם יודעים שבפעם האחרונה שהיא ראתה לא טבלה, הרי עדיין נשארה נידה לכל חייה. כמה חשוב, אפילו אישה בגיל 70, בגיל 80, בגיל 90, כל זמן שהיא נשואה, טוב לומר לה, להדריך אותה, תפני לרבנית, שתתן לך הדרכה איך לספור את 7 ימים, עם כל הבדיקות וכו', לטבול בסופם, ואז היא כבר מותרת באופן קבוע בקשר שבינה לבין בעלה. נקודה נוספת, שלא פעם מתקיפים את העולם התורני, או את הדתיים, איך שלא יקראו לזה, העולם החרדי, מה פשר כל כך הרבה ילדים שיש לכם בבית? כשהטענה המרכזית, עדיף להביא 2 ילדים ולתת לכל אחד חדר פרטי, ריהוט, ציוד, נעלי פאר, ביגוד של המותגים הכי טובים. תן לו שיהנה. עדיף מלהביא
10 ילדים, כאשר כל אחד, הם צריכים לישון 5 בחדר אחד, בצפיפות, נעזוב לרגע את המצווה שיש בתורה, פרו ורבו מילאו את הארץ, יש מצווה נוספת, לא תוהו בראה לשבת יצרה, רצון השם שכמה שיותר יהיו בעולם. או מה שכתוב בתלמוד, אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף. כלומר, כל ילד שבא לעולם הוא מזרז את הגאולה. גוף, פירוש המילה גוף במקור שם, זה אוצר של נשמות שנמצא בעולמות העליונים, כמו מחסן. וכל זמן שיש שם נשמות שלא ירדו לעולם, עדיין משיח לא יכול לבוא. אבל כאשר כל הנשמות האלה באות לעולם, משיח בא. אז כל ילד זה זירוז הגאולה. אבל כל זה עניין של אמונה. נקודות שהזכרתי עד עכשיו זה עניין של אמונה. גם מההיבט של העולם הזה תמיד חשוב להסביר גם את הצד האמוני וגם את הצד ההגיוני בשכל האנושי של העולם הזה. זו הדרך הכי נכונה. לא כמו שיש כאלה שכששואלים אותם שאלה, כי ככה כתוב בתורה. זה טוב למי שדתי ומאמין ולא מעניין אותו יותר מזה, אז אפשר להגיד לו כי ככה כתוב. אבל אפילו דתיים, יש מצבים שרוצים להבין, צריך להסביר לילדים ולענות לשאלותיהם. אבל בפרט אדם שרוצה באמת, נניח אחד מבני המשפחה מתחזק. בעיני הסביבה, הוא יכול להיראות כאדם שצנח מהירח. הוא מתחיל לנהל טקסים מוזרים, שאין בהם שום היגיון. הוא מחייב את עצמו בהתחייבויות שנתפסות כבלתי הגיוניות. הוא נראה אדם הזוי, הוא נראה אדם משונה. אבל אם יש פתיחות לסביבה לשמוע, והוא ישב ויסביר, יהיה הרבה יותר קל. גם אם לא יקבלו את דעתו ולא ישתנו להיות כמותו, אבל לפחות הבינו שיש היגיון מאחורי הדברים. גם בעניין הזה, כשלעיתים רואים שאחת או אחד מבני המשפחה חזרו בתשובה, התחזקו, ולפתע רואים שילד ועוד ילד ועוד ילד, 8 ילדים, 9 ילדים, ובעוד האחים והאחיות, רק עם 2 ילדים בסך הכל, מתחילים לרחם על הילדים המסכנים האלה שגדלים בבית, שבו הם לא יכולים לקבל את כל התנאים שאותו ילד מקבל, את החדר הפרטי, עם הריהוט והציוד וכו'. ולמעשה יש כאן טעות לוגית ממדרגה ראשונה. מכיוון שכל אדם שואף לנכסים, לאושר וכו', הוא מבין שאם אני רוצה שהילד יתפתח ויגדל בצורה טובה, צריכים לתת לו את החדר הפרטי עם הריהוט והציוד וכו'. וזה בכלל לא נכון. ילד גדל עם בריאות נפש, דווקא כאשר הוא נמצא בחברה של כמה ילדים באותו חדר. הוא יודע להתמודד יותר. הרי כשיש כמה ילדים, כל מי שגדל בבית כזה שהיו בו כמה ילדים, אז יודעים שעצם החיכוכים האלה שיש מדי פעם בין ילדים, המשחקים המשותפים, הדיונים האלה ביחד, הצורך לוותר פה ושם כי חיים ביחד, זה בונה את הילד ומכין אותו לחיים הרבה יותר מאשר ילד שגדל לבד עם מחשב וריהוט פרטי. שמחת החיים של הילדים האלה היא ברמה אחרת. היכולת שלהם להתמודד עם כל מיני מצבים בחיים היא יכולת הרבה יותר גבוהה. ומה שמוזר היום, שאפילו הורים שגדלו בצורה נפלאה באווירה כזו, כשהם גדלים הם חושבים, לילד אני אתן את מה... הוא חושב שהוא סבל הוא לא שם לב למעלות, הוא אדם מוצלח וכישרוני והולך לו טוב, והוא לא יודע שההצלחה שלו מאוד קשורה לצורה שהוא גדל בה. אני אומר את הדברים מתוך ניסיון שאני רואה את זה. אצל אנשים שכשהילדים גדלים כמה בחדר, אדרבה, הם בונים אחד את השני. בפרט שכאשר מדובר ביציאה לחיים, הגדולים בדרך כלל גם מטפלים בקטנים. זה מכין אותם. כשיש בבית ילדה בת 10, 12, 15, והיא למשל הראשונה, ויש תינוק 8 או 9 שעכשיו נולד, קודם כל זו חוויה. המתנה הכי יפה שאפשר לתת לילד זה לתת לו אח נוסף, או אחות. זו המתנה הכי יפה שאפשר לתת. אבל ממילא אותה ילדה או ילד גדולים נעשים שותפים בטיפול בילד הזה. זה מכין אותם לקראת החיים. כאשר הם יהיו הורים, יש להם יותר כלים להתמודד ולבנות. אני רוצה באמת להודות לכולם על ההשתתפות, ונקווה שהמפגשים הבאים יהיו לעונג לכולם. תודה רבה.